לא נראה, אה, אחר. חברים, בוקר טוב לכולם, שמח להציג עמנואל ו... נדביה, ייקח לי זמן להתרגל לשם, נדביה, עמנואל, יום של כיף עם הסירה, אנחנו פה בחוף הדגל, חוף הדקל ששודרג לנו בצורה מדהימה בגלל התחרות שהייתה פה, פשוט קצת צפונה, קצת רולינג, קצת ג'יג, מקווה שיהיה טוב, יאללה ביי. לאט לאט. בבקשה, רשת. כל הכבוד נדביה. תמשיך לעבוד יפה. אופה. תעבוד עם המקל, לא רק עם הרולל. תרים למעלה. או, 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 איזה בינית יפה. בינית יפהפיה. אופה, בינית הראשונה של נדב. איזה אלוף. אין לה כאילו. מה אתה עושה את זה? מה אני עושה? בניות משחקנות חמות שלי בדיקות צמיד לכל תנשמה. טסט, יש לך... אחרי שהיא בתוך הגריפר, ברגע שהיא בסל, אתה פותח את ה... זה. יש השפולה. את הקשת. נדב, זה חשוב. תפתח, כן? תפתח. יופי, תודה. למה פותחים? כי אם היא נופלת עכשיו בסירה ומתחילה להשתולל... טוב, 12 ליבה? כן, 12 ליבה. המקל עלול להישבר. רואה, עד שיש אקשן ואני עכשיו... להמשיך לתאר לזה. כך, אתה רוצה לשחרר? לא משנה לי. ביי ביי. לידך, מאחוריך. בסדר. אני אסתדר. חברים, אמנם אנחנו מול השמש. משהו טוב. בוקר טוב לך. חברים, גם אני יודע לתפוס דגים, לא רק נדביה שכבר מוביל עלינו 2-1. הנה בניטה. והנה עוד בניטה בצד השני. אני אצלם גם את של עמנואל. נדביה מוביל. זו חמודונת, אחלה כיף. תראי לי, מנואל, יפייה, תביא. איי, איי, איי. אם גם הדריף הוא בסדר, אנחנו די יציבים במקום. הכל בסדר. יש ריח של דגים על הסירה. הופה! בובה בובה! אימנו הלחיקה לזה האמת. אתה מפחד? נדביה? אה, זה לא נורא, זה כיף. נחמדה, לא גדולה, אבל נותנות בום. נותנות בום יפה. איזה כיף, איזה כיף. הופה, יפה. תשמע, אתמול עם הבוס, נדביה הרים מושטים. יפה, יש לך משיכה יפה, סבלנות. זוכר איך אתה עובד? מקל, משיכה, מקל, משיכה. או, זו הסתבכות. הבנת? תן לי רגע, אני אעזור לך. רגע, אני רוצה... רגע, רגע, אני לא יכול... הרשת תפוסה. לא להיבהל. רגע, אל תגלגל, תן לה רגע. יופי, עכשיו אתה מושך, תגלגל.
מנואל, אתה רוצה רשת? כן, אני אשמח. כך. יופי, על פני המים, מהמם. זהו, לא להרים יותר, לא להרים. יופי. עכשיו לפתוח, לפתוח קשת. פתח שפולה, פתח שפולה, שהיא לא תשפולל לנו. יופי, איזה יופי, איזה יופי. וואלה, הוא נותן פייט, הילד. שחק אותה. מנואל נעול, קיבל תקיפה יפה, יפה, עם רעש ופלאץ' והכל. הרשת ישר. אוי, שחרר, שחרר איזה, שחרר קלאץ', פתחת, גלגלת עד הסוף. איזה חמודה, איך באה, נתנה לך הפתעה. כן, הפתעה יפה. תענוג. כן, נחמד. שחרר לך, נדביה. אה? שקשת תאם לשחרר לו, שלא יעמוד לי. הוא נראה יושן, הוא לא עושה כלום. יאללה, איזה יפה, תענוג. ביי ביי. איזה יפה, יאללה, איזה דג יפה. צבע יפה, כן. שחרר אותו. ביי ביי. יא מפציץ היום. איזה גודל. איזה גודל של מושט. והנה גם אבא שלו תפס, יחי ההבדל בגודל. הפער ביניהם לפחות 3 שנים. אם זה גולש על המים כשאתה מגלגל, זה מושט, רואה? למרות שזאת בינית. או שמושט חמור או בינית, בינית. את חמודה, את אחלה חמודה. את אחלה חמודה. תושיטי עד רגע לגריפר בבקשה. כן. רב תודות. מה, אני לא אתן לך לעשות ליבושות. חברים, אחלה בינית. שאני עובר לפה יש לכם פה, שאני עובר לפה יש לכם פה. אז תישאר שם. אז תישאר שם, תעשה טובה ותישאר שם. מוגן. חברים, תראו איזה חמודונת, על טופ ווטר. מגניב להלאה. רציתי לזרוק איפה שהיא יצאה, אבל... הנה, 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 הנה. הופה! יואו, איזה כיף! מול העיניים, מול העיניים. סירמת? מקווה. יואו, יפה. אה, קטנטונת, אבל זה כיף על הטופים הקטנים. תראו, אני לא זוכר איך קוראים לבובה הזאת. תראו אותה, זה טופ ווטר שקיבלתי ביום שישי בתחרות דייג. אחלה דמוי. אתה עם עושה עבודה יפה. איפה אתה עמיד פה ממול? נסתכל, רואים את המרדף אחריו. אוי! ראית את ההשפרצות? כן. אופה, יפה! או, תסגור, תסגור קצת קלאץ'. לאן הגעת? לחומה? אני לא יכול להעביר איתו. רגע, אתה רוצה לשבת? הנה, או, יופי. איזה נעילה. דג יפה. מאוד. תראה כמה מאחוריה, תפיל פה, תפיל פה. יו, איזה גדולות מאחוריה. גדול. בגלל שאני עם משקפי פולרויד, אני רואה מה קורה בתוך המים כשהן באות. תקשיב, רדפו אחריה פה יותר גדולות ממנה. נראה אתם ג'יג? תפיל פה קרוב לסירה עכשיו. חברים, עוד בינית. מקווה שרואים, פייפייה. תקפה נהדר על הטופ.
איזה כיף, איזה כיף של עבודה. זרוק בין העצים, לאן שאתה רוצה, מה? זרוק כבר, מה? היה דמוי בשלושה שקלים, אתה עכשיו דופק לי חשבון על הדמוי? לא, אני רוצה לדפוק את הקופה. ישר ועילה, מגיע. ראית? אוי, הנה. אתה רואה, באים אחריה. פתח קלאץ'. הרבה? לא, חכה. היא משוחררת לך מהדמוי. יאללה, קח, תפעל. אני אתן לך דמוי לטופ פוטר. מה זה מגניב? חברים יקרים, נעשה סיכום ביניים. חם פה מאוד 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 מאוד. נדביה, אמנואל, חזקים על הטופ פוטר. כיף אדיר. היו כמה נעילות יפות, בטח ראיתם. מקווה שימשיך. איזו בינית. נתנאל על הוופר פופר. תענוג. פתח. אפשר לקחת אבא? נטפל בה? רגע, היא השתחררה כבר. איזה קטע. כל הכבוד, נדביה הפגיז פה על הוופר פופר. יאללה, שחרר אותה בזהירות. אתה פותח עכשיו. פותח, פותח, כמו פלייר. תענוג. כל הכבוד, אלוף. הייתי פנטונת. תראי מה זה. תבין מה זה עמית מגנט? אני עובד על הדמוי איזה שעה. ורק זרק את הפעם אחת. אופה, זה פעם אחת. בדיוק. אני עוד קצת אופה. הלכה, יש! יפה, לאט לאט, לא צריך להתרגש. יפה מאוד נהדר. אלי? או, או, או. למה, הוא יפה. חכה רגע, אני אביא לך לבוא. בוא, תביא אותה. תביא, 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 תשתח לי. רגע. תביא לי להחזיק אותה. לא, תשתח לי. תפתח לי רשת. אופה, סתכל, סתכל, זה אפילו לא הספיק. תהיה מושט. סתכל, מושט על הטופ פוטר. הלאה, גדול? אתה מבינים מה זה חוסר מודעות עצמית? לא, תחליפו לי, אני לא רוצה, זה לא עובד. הופ, גלגלת יותר מדי. הביניות במקום לדוג. עכשיו תסתדר. לא, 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 אתה בקצה, קצה של המקל, יקירי. תרים את המקל, עכשיו תרים את המקל, תרים. תביא אותה כבר. לא. עכשיו תפתח. פתח? כן, ברגע שהיא בתוך הסף. ביי. ביי ביי. שמע. מבקש ממך, לא להפריע לי. פעם אחרונה שהייתי פה זה היה ב... אופה, ראיתי, ראיתי... ראיתי איפה הוא זורק. ראיתי, ראיתי, עכשיו אני עומד וזורק בדיוק שם. תקל, תראה, תראה. לא, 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 הנה, מינל, תקשיב, יא אללה. בפנים. השתחרר לו גם בפנים. טוב מאוד, עשה לי את העבודה. ראית? ננעל בדיוק. יאללה. לא, לא, הנה, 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 ראיתי איפה הוא זורק. ראיתי, ראיתי. ראיתי איפה הוא זורק, ראיתי. יא מעצבנים. הדגים, זה לא המקום, הדגים אוהבים אותי, באים אליי. מה חשבת, שזה ככה בדייג, תדוג לנו בפנים ולא נזרוק עליך? מה זה? שלושה עומדים בסירה והכל יציב והכל טוב. עוד יש פה אחד אחרי... לא, לא, תן לבן אדם לדוג. לא, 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 טוב מאוד, טוב מאוד.
תזוז ממני בבקשה, ותסתכל לאן אתה שם את הבובה. או! או! לא, לא, עכשיו אני מעלה. יופי, טוב. אבל למה זרקת? אהלן. אתה יודע מאיפה הבאתי אותה? מאיפה שהוא זורק? הוא מכריש לנו מקום פה בפנים. די, לא. אל תצליחו. אין, עבוד לך, מה לך? אתה חושב זה ככה, דייגים? תודה. חברים, תראו פה על הטופ ווטרים, כיף אדיר. איזה קלאסי, איזה מקום. יואו, הגעתי לגן עדן. הופה! הופה! או, או. הייתי בגן עדן. רגע, תילחם איתה לה, מערשת תקועה. הכל פתוח. מה קרה? מאוד ישר. מה אתה עושה? אתה מושך אותי? אבל יש לי שתיים. מה שתיים? אתם קורבלים, אתם קורבלים. יופי, תודה תפסת. אני תפסתי. לא. לא? מה בשבילך? אני מרגיש מה יש לי בחלטה לפעמים. למה אני אוהב לעבוד עם הדמויים האלה? מה, לא כואב לי? לא. רק דיברתי. לא נראה, אה, זוכר. וואו! איזה תקיפה יפה! יואי, איזה תקיפה יפה! ראית איך שזה נפל מהעץ למים? קיבלת פיצוץ. ראה, יצא לטובה. או, חתיכה יפה. ממש. הרשת מוכנה, אמנואל? תודה רבה. תרים, לאט, לאט, לאט. איזה פיצוץ נתנה. ממש. יאללה, שחרר. תראי בינתיים, אבל אנחנו תגון. בבקשה, בהצלחה. חברים, אנחנו בדרך החוצה, היה כיף אדיר, במיוחד החלק של הדייג עם הטופ ווטרים. מה אתה אומר, אמנואל? להיט, תענוג. מה אתה אומר, לדביה? היה כיף? תבואו שוב? ברור. אם הוא אומר שהוא בא שוב, עשיתי את שלי. ביי, תודה רבה, תירשמו לערוץ. ביי.